נערוך הצבעה חוזרת, בסדר? טוב, אבל לא, חברים, שנייה, רגע אחד, לא לשם כך התכנסנו. טוב, רחל, אנחנו עברנו על השיר. אורי הוא בהחלט שיר ראוי. תודה רבה. אבל אנחנו החלטנו להכניס בו כמה שינויים שיתאימו יותר למסר של הקיבוץ. לכן, במקום בן לו היה לי, מעכשיו זה יהיה בן ואו בת לו היה ואו הייתה לנו. לכולם. כן. והשורה שחור טלטלים ונבון תהפוך מהיום לבעל תודעה מעמדית מפותחת. חברתית מעמדית. מעמדית, חברתית, זה לא משנה ברגע זה. אפנר, תן לי לסיים. זה מה שהוחלט. רגע, וכל מה שהיה אחר כך בהמשך השיר יהפוך למכבי זונה, מכבי זונה, מכבי נותנת לכל השכונה. הצעה שלי. כן, נכון. והיה גם הרעיון שלי, שאת הכותרת של השיר, במקום אורי, נקרא לו הכרה. כן? כי הרי אורי לא יהיה. הכרה זה לנצח. אבל זה לא, זה לא נכון. אבל זה מה שהחלטנו, רחל. רגע, למה לא... שנייה, חבר'ה, לא נעשה... למה זה כתר? בואו נערוך הצבעה בנושא. מי בעד הכרה שהרים יד? מי נגד הכרה? כולם בעד הכרה חוץ מהכרה. יופי. ובדיוק באותו עניין, רק מהצד הפחות מבאס שלא מגיע מזל טוב לסוניה. סוניה. שילדה לפנות בוקר את הצאצא הראשון של הקיבוץ שלנו. מזל זה מרגש. מזל טוב. סוניה לי, מזל טוב. הלידה הייתה לא קלה. היא הייתה יכולה להיות טיפה יותר קלה אם אתה היית משחרר אותי מתורנות חליבה. סוניה, טוב, כאמור, מזל טוב לסוניה, אבל לא רק לה. גם האבא עשה פה עבודה, אז ברגע זה נאמר מזל טוב לה, אבא. תודה. טוב, אז כפי שכבר החלטנו, לילד יקראו כנרת. מה כנרת? זה בן, זה זכר. יש לו בולבול. החברה סוניה, ברצוני להזכיר לך שבאספת הקיבוץ החלטנו שזאת תהיה בת ויקראו לה כנרת. בסדר, בסדר, תעשו מה שאתם רוצים. אבל יצק, אני לא חוזרת לעבוד בחוכובה. סוניה, סוניה, אל תדאגי. אצלנו בקיבוץ הקולקטיב קשוב לצרכיו של היחיד. לכן מרגע זה, סוניה, את יוצאת לחופשת לידה. אוח, תודה רבה. תודה רבה. וחברים, תגידו עכשיו ברוכה הבאה לסוניה, שחזרה זה אתה מחופשת לידה ישר לכתיף החוכובה. ברוכה הבאה, סוניה לי! בסדר, בסדר, אבל אחרי הברית. רגע, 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 חברים, סוניה, תשמעי, בקשר למה שביקשת, אנחנו ערכנו בירור, ולהביא מוהל מחדרה זה עולה בדיוק כמו להביא פרה שלמה. אז תחליטי את, תחליטי את, אני חושב שזה לא ראוי אפילו להגיע להצבעה. לכן אבנר יערוך את הטקס, אבנר. נו, יופי, בסוף הכל יסתדר. כן, באמת, ילדה מקסימה, כנרת. ממש. מספרת כי באותה שנת בצורת סרטט חוני מעגל בחול והכריז שרגלו לא תדרוך מחוץ לו עד שאלוהים יוריד גשמי ברכה. אני לא מאמין, זה הדש... כן, כן, זה אני, חוני המעגל. תראה מה זה, שצייר ריגול על החול? בדיוק. ואמרת שלא תצא עד שירד... בדיוק, עד שירד גשם אני מפה לא זז. כל הכבוד לך. באמת, באמת, כל הכבוד לך, חסרים לנו אנשים כמוך. מה זה, זה שליחות, זה מצווה, כל הכבוד. די, נמאס כבר מהיובש הזה. תודה. אתה יודע מה? אני מצטרף אליך. מה? וואו, וואו! שולי! מה זה? אתה בתוך המעגל שלי! ואני הולך להישאר פה עד שירד גשם! לא, תשמע, זה לא עובד ככה, אתה לא יכול להיכנס לתוך המעגל שלי, אתה בתוך המעגל שלי! זה לא אתם, החבר'ה האלה שזה? בדיוק. חוני המעגל, שולי המעגל. לא, הוא לא קשור אליי, זה רק אני מעגל פה. בוא נעתם עבודת
קודש אתם עושים, עבודת קודש אתם. אתם? אני. יודעים מה? שכנעתם אותי. וואו! שולי! רפי. כל הכבוד לנו, כל הכבוד לנו. לא, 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 רבותיי, זה לא עובד ככה. אתם לא יכולים להיכנס לסתם מעגל שאתם רואים, זה מעגל שלי. זה אתם, יו! בדיוק. רפי המעגל, שולי המעגל ו... חוני! חוני המעגל! גם אתה מעגל! אני המעגל! אתה המעגל! וואו! ואנחנו לא יוצאים מפה עד שירד גשם! וואו! שלג! איזה שלג? צודק! שלג! וואו! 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 למה זה מגיע לי, אלוהים? הנה משה בא לי! משה! משה! בוא, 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 בוא! אז מה? מה עושים? למישהו יש גיטרה? לי היה פעם חליל כשהייתי קטן. באמת? זה יופי. יו! עוד לא גלידה! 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 איזה יופי! לא, חבר'ה, חכו רגע! חכו לי רגע, זה לא פייר, אנחנו סיכמנו שלא יוצאים מפה עד שיורד גשם, כי יש בצורת וחם ו... יהיו באמת חם. שולי, תביא לי איזה שוקו שוקו! חבר'ה? מישהו? גשם? שלום לכולם, אני מאוד שמח שהגעתם. כפי שאתם יודעים, מבצע אהרון ערד זה אחד המבצעים החשובים והסודיים ביותר של הממשלה הזאת ושלי באופן אישי כשר הביטחון. חייל ישראלי יושב מספר שנים בשבי האויב. הגיע הזמן לפעול. אנחנו שולחים מפה מסר לחיילי צה"ל שהם יכולים להיות רגועים כשהם יוצאים לשדה הקרב, כי מדינת ישראל לא תפקיר אותם. אז מבצע אהרון ערד יוצא לדרך. לנצח אותם. סליחה? במלחמה, איך לנצח אותם? נכון, אין עלינו בפירוש המשנה ואיסוף חרובים, את זה אף אחד לא יכול לקחת מאיתנו, שלא תבינו אותי לא נכון, אבל בכל זאת, שמע, הם זה... הם האימפריה הרומית. נו? הם צבא של 500,000 חיילים ואנחנו רק 38. שכחת שקל בסבוע מצטרף אלינו? בסדר, 39 חיילים, איך נוכל עליהם? אתה שואל איך? כן. בעזרת התורה! השכינה! שכינה! רוח הקודש! רוח הקודש! ולהם, מה יש להם לגויים האלה? שיא של ספינות קרב?
ספינת קרב. בליסטראות, חרבות, רומחים, מגנים, קסדות, חצים, קשתות, רוגטקות, פיגיונות, זה שכואב, נונצ'קו. נונצ'קו? נונצ'קו. אתה משווה נונצ'קו לעוצמת חרון הפה של הקדוש ברוך הוא? רבי, עם חרון אף אי אפשר להוציא עין. כן, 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 אבל לנו יש כוח שלהם לעולם לא יהיה. איזה כוח? כוח המעטים מול רבים. מעטים מול רבים? כן. רבי עקיבא, זה שאנחנו המעטים והם הרבים, זה לא אומר שהכוח דווקא בצד שלהם? רגע, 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 מה אתה מנסה לומר, רבי פתאי? שהרומאים הולכים לזבר לנו את הצורה. זה מה שאני מנסה להגיד. ביש לך! רגע, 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 חברים להירגע, תמיד יהיו כאלה שינסו להרוס מסיבה טובה ברוח רעה. מה אתה מציע, פתאי? להיכנע. להיכנע? כן, רבותיי, להיכנע. פשוט לוותר. להרים ידיים, וככה אולי נוכל להציל את הנשים שלנו, את הילדים שלנו, את כל עם ישראל. טוב, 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 ניתן לאחינו להחליט. מי שלא רוצה להרים ידיים, שירים ידיים. מי שרוצה להרים ידיים, שירים ידיים. קדימה למלחמה! מרד בר כוכבא נכשל, כ-1,000 כפרים נחרבו, 580,000 יהודים מתו במלחמה. הלו, איפה אתם? גרגושטה קלפת הפזצתה, ביטרי זוזל! השתה אחת, זיבולה בטריאטה, לסרף לחוטרה, דהיקה לכלבה, דנשך לשונרה, דזבין אבא ויטרי זוזה! ארבע טבע. ארבע טבע. בוצין בוצין מכת וידיה? שונרה. שונרה! מה לי קריצי זני בישי? מאיגרא רמא. מאיגרא רמא לבירה עמיקתא. גזוסטרה, מעיד נדר איתך, ארבע טבע. ארבע סבבה. בוצין בוצין מכת וידיה? חוכה. חוכה מה? חוכה ויתלולה. חוכה ויתלולה. שונרה? חוכה? איסטרה בלגינה? קישקיש קריה? קשי רישה סיפה? זוטה! זוטה! קם לאיה בדרה במיניה? זוטה! זוטה! שלמה דשתה למאיה? זוטה? זוטה! מהי נפקה מינה? היי לשנה? לאו דווקא? רמיזה במיטוטה? די לך קימה ברמיזה. שונרה? זוטה! זוטה! ואתה שונרה? קיצר, אז אני אומר לה, אני מבין שזאת הבת שלך. ושאת אוהבת אותה, אבל היא גם אשתי. את לא יכולה להתערב לנו בחיים ככה. אתה מבין? בוודאי. עוד האינקוויזיטור הראשי, דון אלפונס, לפניך הכופר יעקב יעקבי, אשר נשלח על ידי המסדר הקדוש למען תענהו באש עד אשר יכפר על חטאיו. מעזרת האל! נעלל את שמו ונעשה את מלאכתו. ארמון, אכן את כלי התיאור. עבד לך, חותן! אלה הם הכלים בהם נטהר אותך מכל הכפירה שלך. המגלם? מגלם! הסכינים? הסכינים! הברזל המלובל! הברזל המלובל!
לאן בדיוק הולך הדבר הזה? כל אלה מאוד, הם האמצעים בהם תשתמש האינקוויזיציה הקדושה אם לא תסכים לנטוש את רכך החוטאות ולהתנצר. בסדר, אני מתנצר. סליחה? מה? אני מתנצר, שכנעת אותי. מה? אבל עוד לא עינינו אותך. זה בסדר. תראו, זה נראה לי קצת בזבוז זמן. אתם טענו אותי, ובסוף אני אשבר. לא חבל על התרחה? בזבוז זמן? בטח. זאת העבודה שלנו. אז חסכתי לכם עבודה. תעשו לכם יום קצר. אז אתה מודה שאתה חוטא נטעה, ומוכן להשליך את עצמך לרחמי הכס הקדוש. אתה מוכן לנטוש את אמונתך היהודית ולקבל את ישו כמושיע שלך? ישך? כן, כן וכן. נו יאללה, נצר אותי מהר, אני כבר מת ללכת לבודקה של הוידועים. אני אגיד לך את האמת, אני קצת מוחזק. ממה? כי אני והרמון פה, אנחנו מענים, זאת העבודה שלנו. מה נעשה אם כולם יסכימו להתנצר ככה ישר? רגע, רגע, מה בעצם אתה אומר? שאנשים מוכנים שתצליף בהם, תחתוך אותם, תכניס להם את הדבר הזה לשד יודע לאן, והכל כדי לא להתנצר? כן. זה די הנורמה אפילו. יהודים, לך תבין אותם. הלכתי, חברים. יום טוב לכם. הופה, בדר כזה לבוס. יאן כלל. מרים. אתם מכירים? כן, גרושתי. אנגל, תגיד לי מה אמרת להם. אל תדאגי, תעמדי על שלך, תתעקשי להיות יהודייה, רק ככה הם יוותרו לי. חדימה. מרים. שלום. חוויתי לך, חוטאת כופרת שכמותך. את מוכנה להתנצר ולהישבע אל הצלם? בחיים לא! בפורים, שהבנתי שאני כבר לא יכול להתחפש לפיראט. זה היה כשהעורך שלי שינה לי את הבית הראשון של אלי אלי. במקור זה היה אלי אלי שלא יגמד לעולם, טרללבים טרללבם. נו, תנחש. זה היה כשעמדתי ליד מיטתו של בר כוכבא, כשהוא גסס מחץ של רומאי. הסתכל עליי ואמר לי, באמת, זה מה שישאר מהמורשת שלי, יום שמסתיים בפיפי על מדורה. מתי בכיתי בפעם האחרונה? בכי מאושר, נחשב? אבל לא ידעתי שאתה בבית. החוברות, בבקשה. איתמר, יש דברים שאני לא מוכן להכניס לבית שלי. מה זה? שיקסס מתגויס את ציצקס. גועל נפש! סליחה. מזעזע! אני לא אעשה את זה יותר, אבא. למה ביידיש? מה? איתמר. איתמר, אני מבין שיש לך צורך אז לאונן. לעשות מה? לאונן. אתה לא מכיר את המילה. אני החייתי אותה רק לפני 3 ימים, כשאימא נסעה לצפת. אתה יודע למה אני מתכוון, נו, כן, לנענע את הלולב, להבריק את המזוזה, לטלטל את האברך. כן, כן. אבל למה ביידיש? למה, איתמר? אתה הילד היחיד בעולם שמדבר עברית. ועם הכוח הזה באה האחריות, האחריות לאונן בעברית. הנה החוברת הזאת למשל, כן? איזה שוורצה מייד הלך? קושיות לוהטות. יותר יפה, לא? לא יודע, לא יודע. והחוברת הזאת? שיקס הלך מצ'מק הלך. נערות עם צינורות, או יפות בליפות, מה אתה מעדיף? למות עכשיו. זה בסדר אם לפעמים נפלט לך קצת יידיש.
הנה, אני לדוגמה. עינקתי את גופה המרטית של אמא שלך, והיא מצווחת. אליעזר, אחדר את האנקול שלך. היא קוראת לזה אנקול בגלל, אתה יודע, הזווית הזאת שיש לנו במשפחה. ואז אני, בלי משים, מרוב עונג, שמעתי את עצמי צורח, איך ולברנדר, סייך, לא הסקור. ומיד תיקנתי, אני זכן אותך עד שיעוף לך שכל פרוצה. אתה מבין מה אני אומר? טעויות קורות, אבל צריכים להיות נחושים לדבר בשפה העברית. לכן אני אקח את החוברות ואשליך אותם לפח. לילה טוב. ישמעאל, איך זה להיות אח גדול? וואלה, זה כיף דווקא. זה נחמד שיש לך מישהו לצחק איתו. יופי, יופי. רגע, תכף. אז אתה מבין שזה שאני מקדיש לו יותר זמן, זה רק בגלל שהוא קטן. בטח, בטח. מבין, יא בבא, מבין. ואתה יודע שזה שלא באתי לראות אותך בהצגת סיום בבית ספר, זה לא אומר שאני לא אוהב אותך או משהו כזה. בטח, בטח. חבל דווקא, אתה יודע, שרנו את המקהלה האליזה. המורה אמרה שאני הבולבול הכי יפה שהיא ראתה. אתה בולבול יפה! אתה בולבול יפה! ואתה מבין שזה שאני קורא ליצחק בני יחידי אשר אהבתי, זה לא אומר שאתה אוויר מבחינתי, כן? וואלה? ככה אתה קורא לו? בזה שהבטחתי ליצחק לרשת את הארץ ולהניג את העם, אתה בסדר עם זה, כן? מה? ככה הבטחת לו? או, ישמעאל, אני כל כך שמח שאתה מבין אותי. תמיד תזכור. אתה תמיד תהיה הבן הבכור שלי, ואני תמיד תמיד אזכור אותך והתגעגע אליך. תתגעגע? אני כבר מתגעגע אליך. הנה, הכנתי לך קצת מים בנוד. שרה הכינה לך לחם. אתה יודע מפה את הדרך חזרה הביתה? לא. מצוין. אבל אבא, יש פה מלא נמרים. שריק. רק בלבול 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 לא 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 Cuando el rey Nimrod al campo salía miraba en el cielo y en la estrellería vino luz santa en la judería que había de nacer Abraham vino Abraham Luz de Israel Abraham vino Padre querido Padre bendito Luz de Israel La mujer de Terah quedó frenada De día en día Él me preguntaba ¿De qué tenéis la casa? El bien que tenía Abraham